27 שנים המוסד וחיל האוויר יצאו למבצע סודי בלב המדבר הסודני. המטרה, העלאת יהודי אתיופיה לישראל. כל אותן השנים לא התיר המוסד לשדר את החומרים. השבוע האיסור הוסר. שלום לך, מנשה רז. שלום דנה, ערב טוב. אז אתה הצטרפת באותו לילה חשוך למבצע, הצטרפת וגם תיעדת. אני הצטרפתי למבצעים האלה כי האמנתי, אמונה לוהטת, שיש עלינו, עלייך, עליי, על כולנו, החובה לתעד את הדברים האלה, כי זה ההיסטוריה של מדינת ישראל. ועשיתי מלחמת עולם בשביל להצטרף למבצעים האלה, וכאשר הייתי בסודן, בלילה החשוך ההוא, עם אמצעי ראיית לילה על העיניים, הסתכלתי על האנשים האלה, על בני אדם הפקידו את הגורל שלהם, את החיים שלהם, בידי אנשים שהבטיחו להם שבסוף הדרך נמצאת ירושלים. פשוט מראה שקשה לשכוח אותו. אני לפחות באופן אישי הייתי באופוריה הרבה שבועות אחרי אותו לילה בסודן. אז הנה התיעוד שהבאת ב-1987, הנה. תדריך לפני טיסה באחת מטייסות הקרנף של חיל האוויר. לכאורה תמונות שגרתיות, אפילו אפוריות משהו, אבל לא במקרה הזה. התמונות האלה צולמו בלילה שבין שישי לשבת, 28 בפברואר 1987. בחדר התדריכים הזה ישבו באותו ערב הרבה אנשים שהיו צריכים להסביר בבית היכן יבלו בלילה ההוא ומדוע יחזרו הביתה בשבת בבוקר. בחדר התדריכים הזה היו אנשים שעמדו לחוות באותו לילה את אחת החוויות היותר מדהימות ומסעירות שהם חוו אי פעם. זה יום גדול, זה יום שחיכו להגיע לזה. זה כמו להיוולד מחדש. 2 לפנות בוקר. אחרי 5 שעות טיסה מתחמקת ומוסתרת ככל האפשר, נוחת הקרנף באמצע המדבר, אי שם בסודן, מהמדינות היותר עוינות את ישראל. הסצנות שאתם עומדים לראות היו סוד מדינה, והתמונות שצולמו באמצעים מיוחדים נשמרו כל השנים האלה עמוק באדמה בכספות, בסיווג סודי ביותר. הנחיתה התבצעה בחשיכה מוחלטת, עם אמצעי ראיית לילה ללא אורות רגילים, במאמץ שלא לעורר את כוחות הצבא הסודני באזור. אתר הנחיתה, מישור מדברי, זרוע אבנים וחול, שהותר וסומן מבעוד מועד על ידי אנשי המוסד, שהיו האחראים על הארגון וההכנות בשטח בסודן. המבצעים האלה היו רבויי מתח גם בבית וגם בשטח עצמו. בכל טיסה היו גם לוחמים של סיירת שלדג לצורכי אבטחה, אם חס וחלילה הדברים היו מדרדרים ומסתבכים. אחרי הנחיתה מהיותר מסובכות, מורכבות ומסוכנות, בהסעה קצרה, והדלת האחורית נפתחה. והמפגש הראשון בענן האבק הסמיך הוא עם איש המוסד י"ג, מי שהיה אחראי לאורך תקופה מסוימת על פעילות המוסד בשטח בסודן, במסגרת המאמץ להעלות את יהודי אתיופיה לישראל. המתח על הקרקע העוינת בחשיכה המוחלטת הגביר משהו בכל פעם מחדש את ההתרגשות וביטויי השמחה במפגש הזה. התהליך על הקרקע תורגל היטב פעם אחרי פעם בלילות ארוכים אי שם בנגב לפני המבצע עצמו, כך שכל אחד ידע את תפקידו ומקומו, והשהייה במדבר הסודני ארכה 12 דקות בדיוק. העולים היו מרוכזים ליד המשאית, וכשהיה ניתן האישור, היו אנשי המוסד מובילים אותם אל הקרנף, שמנועיו לא פסקו מלעבוד. מה שאולי מוסיף למראה המדהים הזה, זאת העובדה הבדוקה, שאף לא אחד מהעולים הבין בעלתה המוחלטת מה בעצם קורה. בלילה ההוא בסודן הבנו את משמעות הביטוי חושך מצרים. השמיים היו שחורים משחור, כאילו אין ירח ואין כוכבים ביקום. התמונות האלה צולמו באמצעי מיוחד, עם פיתוח ישראלי, שמתגבר על החשיכה בזכות הבדלי הטמפרטורה. חם ובהיר וקר וכהה. המראות האלה הם מציאות שלא הייתה זקוקה ליד מכוונת, מציאות שאיננה מבוימת, מציאות נדירה כאילו לקוחה מעולם הדמיון, מציאות ישראלית, הלילה שבין שישי לשבת, במדבר הסודני בחורף 87.
מסתכל על ההתרחשות הזו באמצע המדבר, המחשבות והתחושות הן בלתי נמנעות. כוח רצון, נחישות, תעצומות נפש, ובעיקר אמונה של בני אדם, שחלום חייהם זאת מדינת ישראל. שם במדבר עדיין האמינו בכל לב שזו ארץ הקודש. נספרו האנשים, וידעו שכולם חזרו לתוך הקרנף והדלתות החלו להיסגר. ליד המשאית ירוקה, אנשי המוסד שמשחררים בקפיצות וחיבוקים את שמחת ההצלחה. הם נשארו בשטח, לדאוג שלא יישאר סימן וזכר למה שקרה כאן בלילה ההוא שבין שישי לשבת, ובעיקר לדאוג שתהיה גם הפעם הבאה. בבטן המטוס הדמויות מהעלתה לבשו צורה וקיבלו קווים מדויקים וברורים. נשים, גברים, זקנים, ילדים וטף. אם תרצו, ספינת מעפילים, או עלייה בלתי חוקית, מודל 87. כך בין השנים 84 ו-87 היו 8 מבצעים חשאיים של מטוסי קרנף של חיל האוויר בסודאן. בטיסות האלה עלו לישראל 2,051 עולים מאתיופיה. במוסד קראו למבצעים האלה אקסודוס. בחיל האוויר, לכל פקודת מבצע היה שם משלה, כמו צייד נפשות, קרוב רחוק, ספינת האהבה, דף חדש ושיעור מולדת. ישראל זה מהרגע שילד נולד, שהוא מתחיל להבין את עצמו. אבא ואמא שלו מספרים לו על מדינת ישראל, שזו מדינה שלנו, שאנחנו באנו בזמן שכל היהודים גורשו, גם אנחנו גורשנו וצריכים לחזור אליה. זה מולדת שלנו, מדינה שלנו. נפש יהודים ומיה والفاتي مزرع قادمة عين لسيون صوفيا ولو عبدا تقوى تنو عتقوى شنو تالفايم لا شو لأرز أو تنو أرز سيون بيروشالاي. פיסת היסטוריה, אנחנו מתנצלים על איכות הסאונד בכתבה, אבל אלה חומרים אותנטיים ורצינו לשמור על האותנטיות.